עוד רעיון בפרשה. אנחנו לפעמים צריכים להעניש את הילדים שלנו, כי הם מתנהגים לא טוב, נכון? כתוב חנוך לנער על פי דרכו, וכתוב שחוסך שבטו שונא בנו, אז לפעמים אנחנו צריכים להעניש אותם. והרבה פעמים, מה קורה? אחרי שאנחנו מענישים אותם, יש לנו רגשות, רגשות אשם. הרבה פעמים זה קורה ויש לנו רגשות אשם אחרי שאנחנו אה, מענישים אותם. או לפעמים בן אדם נמנע מלהעניש כי הוא אומר, אתה איזה ילד קטן, הנשמה שלו רכה, אז הוא מרחם עליו, אז הוא, הוא לא מעניש. לאלו גם אלו תסייע התשובה לשאלה, מה הגישה של היהדות בנושא הזה של העונשים? האם צריך להעניש או צריך לרחם עליו, הוא ילד קטן, לא נעניש אותו כרגע, הוא יקדם, נטפל בו. התורה מדברת הרבה על אהבת ישראל וגמילות חסדים. אבל יחד עם זאת, יחד עם זאת שהיא מדברת הרבה על אהבת ישראל וגמילות חסדים, יש עונשים חמורים בתורה. יש כרת, יש סקילה, יש כל מיני עונשים. לא מדובר בנקמה ולא גם בהתראה. עונשי התורה הם בבחינת גבורה שבחסד. כלומר, מה זה גבורה שבחסד? גבורה זה דין, חסד זה טוב. זה נועד כדי לתקן את מה שנפגם. זה לא בתור נקמה, זה בתור עונש טוב. זה נקרא גבורה שבחסד, לתקן את מה שפגמנו. קחו לדוגמה את העונש של הצרעת. פרשת השבוע מספרת שאדם שאובחן כמצורע בידי הכהן, מה הוא צריך לעשות? הוא צריך לצאת מחוץ למחנה ולהיות בבידוד מוחלט. הוא צריך להיות מבודד לגמרי, לא צריך להתקרב ואף אחד לא צריך להתקרב אליו. הוא יוצא מחוץ למחנה, מרחיקים אותו לגמרי. בידוד, בידוד כפשוטו. למה? מסביר הרמב״ם שהבידוד היה מכון לגמילה מלשון הרע. ככה אומר הרמב״ם, בידוד זה מכון לגמילה מלשון הרע, הוא דיבר כש... לדבר. הוא דיבר כשלא היו טלפונים ווואטסאפים וזה, היום הוא יושב בבידוד עם הטלפון שלו, הוא מבסוט עד השמיים. אבל בתקופה שלא היה. הצהרת הגיעה לאדם שהתרגל לדבר לשון הרע, וכדי לגמול אותו מהרגל המגונה, הוא נדרש לצאת מחוץ למחנה ולשעות בבידוד. ככה מה? לא יהיה לו עם מי לדבר, לשון הרע. ובאופן הדרגתי... הוא ייגמל מההרגלים של הרכילות, הוא כבר לא ידבר לשון הרע, הוא יתרגל לא לדבר לשון הרע, זה גמילה מלשון הרע. הרעיון הזה משתקף בנוסחה, בנוסחה מנצחת שקבעו לנו חז"ל, שמאל, ד, לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. מצד אחד שמאל דוחה, צריך להעמיד גבולות, להגיד לילד, להציב לפני הילד כללים ברורים. הורים שנותנים לילד לעשות מה שהוא רוצה, מה שהוא רוצה, גורמים לילד לגדול בצורה פראית. למדנו בשבוע שעבר עליו שלום. איך הוא יצא ככה? ולא עצבו אביו מימיו. לא אמר לו בחיים, אתה לא עושה טוב, לא הציב לו גבולות ברורים. ובסוף מרד באבא שלו ורצה להרוג אותו. המטרה של העונש זה לא להוציא את העצבים על הילד. אוי ואבוי, חס ושלום, אם בן אדם מרגיש ככה, הוא צריך לעצור, הוא צריך להירגע, ואז להעניש את הילד. שלא תוציא את זה מתוך הצווים, זה לא המטרה, אתה לא תשיג את המטרה, אתה תשיג מטרה הפוכה, אלא המטרה להעניש את הילד זה אך ורק לטובת הילד. המטרה הזאת באה לידי ביטוי בשלושה שלבים. לפני העונש, קודם כל לחשוב, האם הילד הזה הוא באמת ראוי לעונש הזה שאני הולך לתת לו? ובשעת העונש, להדגיש את מוטיב התיקון שאתה מעניש אותו, אז אתה מרגיש, הנה, אני נותן לו את העונש כדי שעכשיו הוא, הוא יסדר ויתקן את מה שהוא עשה לא נכון, ולאחר העונש... וזה השלב אולי הכי חשוב, לגלות חום ואהבה כלפי הילד. נתתי לך עונש, אני אוהב אותך. אני לא נתתי לך עונש, אני שונא אותך, חס ושלום, מה פתאום? אדרבה, אתה קיבלת עונש, והעונש היה לטובתך, ואני עכשיו עוד יותר אוהב אותך. אז יש פה שלושה שלבים. וזה החלק השני, ימין מקרבת. למרות שהתורה מכירה בלגיטימיות של העונשים, והיא גם מחייבת אותם בשעת הצורך, בכל זאת הדגישו חז"ל ואמרו, לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. זאת אומרת, שימו לב, שהצד העיקרי, שזה הימין, זה הקירוב, והדחייה זה הצד החלש. זה שמאל, נכון? שמאל זה היד הקיאה. שמאל זה היד הקיאה, זה הצד החלש. הצד החרזק זה הקירוב. להעניש אני מעניש כי אני צריך כי אני חייב אבל הצד החזק ימין השם עושה חיל זה צד ימין פירושו של דבר שהמוטיב העיקרי בחינוך הילדים הוא לא הענישה בוודאי שלא הענישה חינוך מושתת קודם כל על מה? על אהבה וקירוב ועדיף למצוא דרכים חיוביות לשפר את ההתנהגות של הילד ואם אנחנו צריכים בכל אופן, במקרים יוצאי דופן, אז צריך כמובן להשתמש בשוט הזה שנקרא ענישה. למה? כי חוסך שבטו, שונא בנו, אבל צריך קודם כל להשתמש בכלי הזה שנקרא אהבה. בפרט בדור הזה שלנו. צריך הרבה, הרבה, הרבה חום ואהבה.